יש לנו עכשיו כלב שירגיע אותנו. נכון. בארץ ישנן משפחות אומנה לכלבים כאלה המיועדים לסייע לעיוורים בהמשך, ועל כך אנחנו נשמע מנוח ברון. אכן, בוקר טוב לכם ולצופים. בוקר אור, מייסד ומנכ"ל המרכז לכלבי נחייה לעיוורים. אני נמצא פה עם מרלין, זה הכי חשוב. נכון. הגור הקטן הזה שיגדל למעשים טובים. כן, והוא יהיה כלב נחייה, וכרגע הוא נמצא אצל משפחה אומנת? כן, אצלנו במרכז הכלבי נחייה בבית עובד יש קרוב בין 80 ל-100 משפחות אומנות שעושות את הדבר המקסים הזה. מה זה אומר משפחה אומנת? תנסו להבין מה זה לקחת גור שאתה יודע שאחרי שנה אתה בעצם נפרד ממנו, אתה מייעד אותו בעצם לאדם עם עיוורון שרוצה להיות שווה בין שווים בחברה. שאתה אומר מייעד, הם מאלפים אותו? הם מקבלים את הגור המתוק הזה, הגור הזה חי כרגע אצל משפחה חמודה פה ברמת השרון. המשפחה בעצם מעניקה לו חום, אהבה, סבלנות, סובלנות, ואת כל מה שהוא צריך בעצם להכין אותו לבית ספר ולאוניברסיטה בעתיד. בעצם המשפחה לוקחת אותו, חושפת אותו. כשאני יוצא, אם אני משפחה אומנת, יוצא לבנק או לדואר או לקניות או לכל מקום, אני יכול ללכת עם הגור והולך עם הבגד החמוד הזה. באיזה גיל הוא מגיע למשפחה? כחודשיים. עכשיו זה גור מרלין עכשיו, הוא צמד לאחרונה אצל המשפחה והוא יחיה אצל המשפחה כשנה. ובעצם במהלך השנה אנחנו מבקרים את המשפחה פעם בחודש. בודקים אחר ההתקדמות שלו, לראות איך הוא מתקדם לקראת קורס הטייס העתידי. וצריך לזכור שהחשוב ביותר זה באמת מה יקרה בעוד שנה. בעוד שנה מרלין יגיע עם המשפחה יחד עם עוד 6 או 10 משפחות, ויהיה מפגש פרידה. מפגש פרידה מאוד עוצמתי, מאוד חם, מאוד רגיש, שבעצם בסופו המשפחה עוזבת אחרי כמה שעות בבילוי אצלנו במרכז בבית עובד, ובעצם יראו אותו רק חצי שנה מאוחר יותר, בטקס הסיום יחד עם האדם העיוור. אוקיי, אז בוא נהיה רגע בטקס הפרידה. מרלין נפרד מהמשפחה, המשפחה נפרדת ממרלין, מרלין יוצא לקורס כלבי נחייה של חצי שנה, והמשפחה יכולה מבחינתה לאמץ כלב חדש. זה הדבר האידיאלי ביותר. יש לנו משפחות מנוסות שעושות את זה, וזה הדבר הטוב ביותר. מרלין ושאר הכלבים לא עוברים איזושהי טראומה של פרידה ממשפחה שהם נקשרו אליה במהלך שנה? זה אולי קצת יעליב אותנו, אבל כלב שמקבל חום ואהבה ומזון ויחס, במיוחד הגזע הזה, הלברדורים, הם סטגלנים. אז הם מאוד מהר עוברים ממקום למקום ומקבלים ישר, ברגע שמקבל את החום והאהבה ממני, טוב לו. ברור שיש געגועים, אני מעריך, אבל שוב, יש סיפורים מאוד יפים שחצי שנה מאוחר יותר, בתום הקורס אצלנו, וצריך לזכור שאנחנו רוצים יותר ויותר משפחות, כי אנחנו רוצים יותר אנשים עם עיוורון שיעזרו בכלבי נחייה, שהם בארץ מעל 200, ואני מאמין שאפשר להכפיל ולשלש את זה בעתיד. ובמפגשים היפים, אחרי חצי שנה מאוחר יותר, אותם אנשים שגידלו את מרלין, יבואו ויפגשו את האדם שמרלין הולך לשנות לו את החיים. ואז המפגש בין המשפחה האומנת לאותו אדם עם עיוורון שקיבל את מרלין, זה דבר עוצמתי וחזק. קורה בעצם שאחרי שנה מרלין חוזר אל המרכז, ואז מבינים שהוא לא יכול להיות כלב נחייה, שאין לו את התכונות הנדרשות מכלב שכזה? כ-50% מהגורים לא מסיימים ככלבי נחייה, ואז הם יהיו כלבי תמיכה למשפחות עם ילדים עם צרכים מיוחדים. יש לנו סיפורים מרגשים כשלעצמם. לא פחות חשוב. מה התכונות שצריך כלב לברדור? כרגע, קודם כל, אנחנו רואים שמרלין הוא עדיין גור. אין פה משהו מיוחד, ואנחנו צריכים לתת לו באמת את כל הכיף ולתת לו להתפתח. ובמשך הקורס, מה הייתם רוצים, מה הקריטריון? כלב נחייה, מכיוון שאנחנו צריכים לזכור שאדם עיוור עם כלבו נכנס לכל מקום ציבורי, הוא צריך להיות שקט, נינוח, בכל מקום ציבורי, זה אוטובוס, מונית, קניון, אולמות מופעים וכדומה. עכשיו היה פה חוזה פיליסיאנו, אז ההפקה הזמינה אותנו, היו 22 איש עם כלביהם, ואף אחד לא שמע שום נביחה. אז הכלב צריך להיות חלק שלא ירגישו אותו, שהאדם העיוור נמצא בפגישה, במסעדה, שלא ידעו בכלל שיש כלב מתחת לשולחן. רק לברדורים? בעיקר לברדורים, גולדנים, החלאה ביניהם וקצת רועה גרמני, אבל הדגש בעיקר הוא לברדורים. נורא חשוב לנצל את הפלטפורמה הזאת, להגיד תודה לכל המשפחות. אנחנו מדברים פה על משפחות אומנות שמעניקות המון מעצמן, ומרכז הכלבי נחייה לא יכול לתפקד בלי מתנדבים ותומכים שכאלה, וחיבוק אדיר, וכמובן כולם לבוא לביקור במקום היפה. אני חושב שבעצם החשיפה שלנו כבר אמרנו בעצם תודה גם לכם וגם למשפחות. תודה רבה לך נוח. אנחנו רוצים לפרסומות, ואחריהן סיפורו של צעיר שהיה כבר ב-90 מדינות וממשיך במרץ מיד אחרי הפרסומות.